הטוויטר של הרב לייטמן, 14-15 לינואר 2019. הבורא מקשיב רק לבקשה אחת, הבקשה להתחבר עם החברים. אף בקשה אחרת אינה מגיעה אליו. הרי הוא זה שמסדר לנו את כל הבעיות, על מנת שנרצה להתחבר עם הקבוצה מעליהן. ובכך נראה שהרוחניות, הקשר עם הבורא והחברים, חשובים לנו יותר מהגשמיות. אל תחליפו את השנאה באהבה, כך תהרגו את האהבה. מומלץ לשמור את כל הרע וללמוד לחסות אותו בטוב, באהבה. לחסות, זאת אומרת לשמור את כל ההתאמה בין הטוב והרע, להיות בין שניהם. כך תעמדו על שתי רגליים, תגדלו את שתי התכונות האלה, בקו האמצעי. ביקורת עצמית וחפירה בתוך עצמך אינם סימנים לאדם שעובד על עצמו, אלא לאדם שהולך אחרי האגו שלו. הרצינות בעבודה מתבטאת בשמירה על גדלות המטרה, השגת ההשפעה לבורא. ניתן לעשות זאת רק מאהבת הזולת, הקבוצה, לאהבת השם. אין צורך לתקן את הטבע הבהמי שלנו, את התכונות שלנו. עלינו רק לרכוש את כוח החיבור במקום כוח הדחייה. עליי לעבוד בקבוצה דווקא על נקודה זו. אין צורך לשנות לא את עצמי ולא את הזולת, אלא עליי לבנות קשר גדול יותר ויותר בין כולם, לחסות את הפשעים באהבה. הפנייה לבורא אפשרית כשקיים קשר בין הבחן שלילי וחיובי. הרי יתרון האור מתגלה על רגע החושך. כל מושג שהוא, הבחנה, ניתן לזיהוי רק מתוך השוואה עם המושג ההופכי לו. כל הבחנה מורכבת משני הפכים, אור וחושך. אם אתה דוחף את עצמך לחיבור בקבוצה, אתה מגלה את הכוח ההופכי שפועל כנגד המעמד שלך, וכך אתה מכיר את ההכרחיות שבעזרת הבורא. העיקר הוא להתחיל להשתוקק לחיבור הקבוצה לאחד שלם, איך שמסוגלים, ולאחר מכן הפעולה שכנגד תרמוז לנו על הדרך להתגבר עליה. האגו בעצמו יעזור לנו. מה נדרש ממני בכנס? להתמקד ברצון לגלות את הקשר הפנימי שקיים בין כל הנבראים. כתוצאה מגילויו של הקשר הזה, אני מגלה את כל הבריאה ואת הבורא. למטרה זו, אני קורע את עצמי מעצמי, משתוקק להרגיש את מציאות האיחוד ולחדור לעומקה. אתמול התקיים כנס הנשים הווירטואלי הבינלאומי, יצירת סביבה טובה ונכונה. בימינו, הנשים מוכנות לקבל את האחריות על עתיד העולם. לשם כך, יש להתעלות מעל הקונפליקטים, לוותר, להתחבר, ובכך להפוך את העולם לבית חם. התורה מספרת לאדם על מה שקורה בתוכו. הנקודה שבלב, משה, נולד מאלו שברחו מבבל, אבל גדל בתוך האגו, בבית פרעה. כשהוא מגיע לבגרות, הוא מעריך את שליטת פרעה כרעה, נפרד ממנו, ולאחר מכן מוציא את העם, את כל תכונותיו משליטתו של האגו. הכרת הרע שבאגו הובילה לשאלתו של האדם הראשון לבורא. האני וחמורי נאכל באבוס אחד?
האם אקבל תענוג רק מהמילואים של הגוף? ואיפה האדם שבי? בורא, יהיה גילוי הרע שבאגו, ולאחר מכן, בזעת אפיך תאכל לחם. תגלה את הבורא ותהיה איתם. המשבר יאלץ את העולם להכיר באגו כסיבת המשבר, ובהכרחיות להיפטר מהאגו. האגו יאלץ את העולם להתכנס לקבוצות שימשכו את כוח התיקון, בהתאם למאמצי ההתקרבות בין חבריהן, על פי התנאים המפורטים במאמרי החברה של הרבש, או שהוא ימית את האנושות. יש אפשרות להתקרב זה לזה לפני שמגיעים האיסורים.